Thank you.
תגיד לפני,
Go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go!
Thank you.
Thank you.
تحليل حواف، تحليل
דקה 56, חינוך כפול למכבי נצרת, יוצא מספר 10, בנג'מין קוקו, נכנס מספר 15, עטף חוסן. יוצא מספר 9, עמר חזיזה, נכנס מספר 77, עלי כנעני. Come on!
يا فندم تلال مع بطنك صوتك وبدل بعيد ثلاث السلام يا فندم خمسه دول Thank you.
בסוף, זה מה שאתם מבחינים בו. Yeah.
בדקה שמתשעה חילוף על מכבי החיפה צריך להתייצב בבר שמתשעה ולקלעני נפס מספר 33 שיעד לגבי Go, go, go!
בדקה 82 חילוף לעבור רמת גן, יוצא מספר 10, סגי דרור, ונכנס מספר 14, אורן פיסקה. יש בתאנה הבא. Oh!
תוספת זמן במשחק 7 דקות. Thank you.
בדקה 99 לחשקן כסאו הרופא ברחפס את הלב הזה. נמצאת בבקשה, אבל לא נגיד את זה, נמצאת בבקשה, חסרים.